בא בחומה שסידר לו קאלה. בוזגלו ברגל ימין, הוא היה קרוב, קרוב מאוד, אבל הכדור גבוה. כמה קשה לשוער להגיע לכדור שהולך לפינה רחוקה מהעמדה שלו. החומה סגרה את צד שמאל של קאלה. בוזגלו בחר לקחת הכדור מימין עם ימין. עם הכדור הזה במסגרת, לקאלה אין שום סיכוי להגיע מול הבועט הכל כך מוכשר. בועטנג לפני חלילה. עוד הקבעה. טל עם הכדור. תמוז, עדיפה של מאיר כהן. וההרחקה של בסם רנאים עד חלילה. בינתיים ארקדי קצת משעמם לו, קצת קר לו, אני מניח שם ביציע המזרחי לבד. הנה הוא מניף את הדגל של ביתר. עכשיו אפוסטו. בוזגלו נכנס לאמצע. אפוסטו עם הכדור הזה, בוזגלו! החוצה! איזו הזדמנות נהדרת של סכנין. בוזגלו עם מיקום מצוין, אפוסטו עם כדור מצוין, אבל בוזגלו שולח את הכדור הזה. איזה יופי של כדור של אפוסטו שמתגלה כשחקן יותר מרכז השדה מאשר חלוץ עם הגב, ולמה לא עם רגל שמאל מאור? למה לא עם רגל שמאל? יודע לשחק בוזגלו בצד שמאל. פוטבול אסוסיישן, בושה! אני חושב שזה היה קצת בושה יותר גדולה. עוד כדור של טל למרכז, רומולו! הוא היה קרוב! עבודת הכנה מצוינת של עידן טל, הבולט בשחקני ביתר הערב, ורומולו עם סיבוב מצוין, כמעט, כמעט מצא את הרשת. לא בכדי מאיר, המשחק מסתדר לביתר, שעידן טל הולך ימינה, טוטו רוב הזמן לא מקבל את הכדורים בצד ימין אלא במרכז, ואז שעידן טל הולך ימינה, הופך את המערך ל-4-2-4, כאשר טוטו ורומולו בשפיץ, רומולו עם פעולת סיבוב אדירה, פשוט אדירה. בואו ונראה מה קורה עכשיו, בסם רנאים מההרחקה, והכדור הזה של אלוורז הולך גבוה. כדור הולך ליבוריאן, בוזגלו באמצע, בוזגלו עושה את התנועה, ובועט פנימה! איזה שער של מאור בוזגלו! 1-0 בני סכנין, לחמן, אתה יכול לעשות קולות של קהל? בני סכנין ביתרון 1-0 בטדי, איזו התקפה מתפרצת, מצוינת, כאשר בוזגלו עושה את התנועה, מקבל כדור אדיר מיבוריאן. תראו את התנועה הזו של בוזגלו, יציאה חפוזה מן השער של קאלה, ובוזגלו מגלגל את הכדור הזה פנימה, ובני סכנין בטדי, ביתרון 1-0 מול ביתר ירושלים. והאם הערב הזה יהיה הערב שבו תפסיד העונה בפעם הראשונה ביתר ירושלים? מושלם. כל ההתקפה הזאת, מאיר, הייתה מושלמת. קודם כל חילוץ כדור, אירופה היה כאן על המגרש. חילוץ כדור, יציאה למתפרצת, יבוריאן החכם לא רץ לעומק. הוא יודע שהוא לא מהיר מספיק, אז הוא מקבל את הכדור לרגל. מי במקומו רץ לעומק? בוזגלו שעושה את זה בצורה מושלמת. ארקדי גיידמק אולי צריך הערב הזה לקפל את הדגל הצהוב. הדור מגיע לזנדברג, והנה שריקת הסיום. ביתר ירושלים, האלופה והמובילה, מפסידה הערב בפעם הראשונה העונה. יצחק שום רואה את הקבוצה שלו, וגם ארקדי גיידמק רואה את ביתר ירושלים מנוצחת על ידי בני סכנין משערו של מאור בוזגלו.